שלום לכולם, מוריי ורבותיי, אנחנו לכבוד חג הסוכות הממשמש ובא, נקרא יחד חלק ממגילת קהלת. עם ישראל ישבנו והתכוננו ויש לנו עוד מה ללמוד, אבל נתחיל. דברי קהלת בן דוד מלך בירושלים, הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל, מה יתרון האדם בכל עמלו שיעמוד תחת השמש, דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת, וזרח השמש והשמש ואין מקומו שואף, זורח הוא שם, הולך אל דרום וסובב אל צפון, סובב, סובב, הולך רוח וסביב אותה שב הרוח, כל הנחלים הולכים אל הים והים איננו מלא, אל מקום, אל מקום שהנחלים הולכים שם, הם שווים ללכת, כל הדברים יגעים, לא יוכל איש לדבר, לא תשבע עין לראות, ולא תמלא אוזן משמוע, מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה, שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש, יש דבר שיאמר באיזה חדש הוא, כבר היה לעולמים אשר היה מלפנינו, אין זיכרון לראשונים וגם לאחרונים, שיהיו לא יהיה להם זיכרון, אם שיהיו לאחרונה. אני קהלת הייתי מלך על ישראל בירושלים, ונתתי את ליבי לדרוש ולתור בחוכמה על כל אשר נעשה תחת השמיים, הוא עניין רע נתן אלוהים לבני האדם לענות בו, ראיתי את כל המעשים שנעשו תחת השמש, והנה הכל הבל ורות רוח, מעוות לא יוכל לתקון, וחסרון לא יוכל להימנות, דיברתי אני עם ליבי לאמור, אני הנה הגדלתי והוספתי חוכמה על כל אשר היה לפניי, על ירושלים וליבי ראה הרבה חוכמה ודעת, ואתנה ליבי לדעת חוכמה ודעת הוללות וסיכלות, ידעתי שגם זהו רעיון רוח, כי ברוב חוכמה רוב כעס, ויוסיף דעת, יוסיף, ויוסיף דעת, יוסיף מחוב. עד כאן קהלת.